שהמשחקים הבאים שלהם קלים יותר על הנייר מאלה של ריאל, אבל לא, הוא הולך עם ההרכב החזק ביותר, כולל תיארי אנרי שהיה מספק למשחק בגלל כל מיני כאבים שהוא סבל מהם בימים האחרונים. כן, תיארי אנרי ספג חבטה בראש במשחק חצי הגמר נגד צ'לסי, סבל מזעזוע מוח, הוחלף תוך כדי המשחק, בימים האחרונים סבל מכאבי ראש, ועכשיו מסי חוטף את הכדור הזה, הנה הזדמנות ראשונה לברצלונה כבר בהתחלה, ואיקר קסיאס עוצר את הכדור 24 שניות מהפתיחה. דיארה עכשיו משאיר את הכדור לרמוס, הייתה שם התקלות בין רובן לטורי, הכדור לתוך הרחבה ו1-0 פיפיטה היגואין מעלה את ריאל מדריד ל1-0 דקה 14, ריאל 1 ברסה 0, הפער יורד כרגע לנקודה אחת בלבד. השער ה-19 העונה של היגואין במרכז ההגנה של ברצלונה, לא מצליח למנוע מהיגואין, נגיחה פשוטה, אף אחד שם לא שמר עליו. אפשר לראות שם את לפורטה, נשיא ברצלונה, לצידו של מולודה, הנשיא של ריאל מדריד, אבל רמוס עם הגבה נהדרת. ושים לב, סגי, הבלמים של ברסה מסתכלים, מצלמים את היגואין. כן, וזו בעיה הגדולה של ברסה, הפציעה של מרקס. שיתוף הפעולה בין פיקה לבין פויול, לא טוב פה שיתוף הפעולה בין פיקה לבין מרקס. גוארדיולה לקח סיכון גדול ופתח במשחק נגד צ'לסי עם מרקס ועם פיקה, בגלל זה היום אתה רואה פשוט פויול, כבר לא פויול. מסי, מקפיץ את זה נהדר, הנה אנרי, הוא יכול להבקיע והוא עושה את זה! תיארי אנרי משווה ל1-1, דקה 18, ברסה מגיבה מהר, 4 דקות בלבד לקח לברסה כדי להשיג את השוויון. שער קלאסי של תיארי אנרי, וגם לתיארי אנרי יש 18 שערים העונה, וגם עכשיו אפשר להגיד סוג של מחדל בהגנה של ריאל מדריד. כן, אבל המחדל בהגנה של ריאל מדריד הוא מהדקה הראשונה. ההגנה של ריאל מדריד מנסה לשחק על נבדל, והניסיון הזה לשחק על נבדל כושל, ואתה יודע מה, אמרנו את זה 3 פעמים, גם תיארנו איך זה יהיה עוד לפני שזה היה, שאנרי יבוא מהצד לשבור את מלכות הנבדל, וזה מה שהוא עושה. בוא נראה עכשיו את הכדור החופשי, כשברסה רוצה לעשות את ה-2-1, היא הייתה בפיגור 1-0, 4 דקות לקח לה כדי להשיג את השוויון, והיא רוצה להכות עכשיו בברזל כשהוא חם ולוהט, ויש לה שם הרבה שחקנים בתוך הרחבה. שווי הוא זה שיקח את הכדור, 2-1, קרלס פויול הקפטן. איזה משחק מטורף שיש לנו כאן, 3 שערים פחות מ-20 דקות, אבל זה ההגנות, עם כל הכבוד לשחקנים הנהדרים שיש לנו כאן, ההגנות אשמות בכל 3 השערים. כן, מרקס ופפה הם השחקנים הבולטים במגרש עד עכשיו. ההיעדרות של האחד בצד אחד הובילה לשער, ההיעדרות של השני בצד שני הובילה ל2 שערים. אבל מה תגיד על פויול? שער ראשון שלו העונה. ותראה את הנחישות, תראה את ההליכה לכדור, כל העצבים על הגול שהוא קיבל מאחורי הגב מהיגואין הלכו לנגיחה המושלמת הזאת. יצחק כרגע, כן, 5-2, אבל זה אפשרי. תשמע, בקצב השערים שאנחנו רואים כאן, הכל עדיין אפשרי. היגואין עכשיו מנסה לעבור לבד, עדיין מצליח, ועכשיו רובן יכול לעשות את ה-2-2, אריאל רובן, בעיטה חלשה לא טובה של אריאל רובן. תשמע, אני לא בטוח שהשחקנים זוכרים מה המאמנים אמרו להם בתדרוך הטקטי לפני המשחק. קשה לי להאמין שמישהו זוכר לאור מה שקורה כאן. היגואין! לא מאמין, אני לא מאמין שזה לא נכנס. זה כמעט שער עצמי של דני אלבס, לפחות הוא יכול לצחוק, לפחות יש לו עדיין את היכולת לצחוק על עצמו על מה שקרה כאן. איזה מזל, 14 פעמים בעבר הצליחה ברסה לנצח כאן באצטדיון הזה. האם זאת תהיה פעם ה-15? דני אלבס עכשיו, הוא יכול למסור לאתו, אבל הוא מעדיף את המסירה למסי, מסי ברחבה, מסי מפציץ! אבל הכדור הזה נעצר אצל קסיאס, עושה את אותה טעות שעשה קודם לכן רובן. במקום לחשוב, במקום לכוון, הוא מעדיף את הפצצה. וברסה מניעה כדור מול לחץ של ריאל שלא מצליח למנוע ממנה את הנעת הכדור, ואנחנו מקבלים את החזקת הכדור, וזה לא מפתיע אותנו שברסה מחזיקה בכדור יותר מאשר ריאל. ועכשיו מסי הולך לבד, מוסר כדור מצוין, איניאסטה מחזיר את זה למסי. איניאסטה צריך לגמור את זה לבד, איניאסטה צריך לגמור את זה לבד. ברצלונה שאנחנו אוהבים חזרה. ועכשיו מסי גונב את הכדור, אבל כאן עבר הוא מקדים שם את תיארי אנרי. איפה מרסלו? ריאל מדריד בונה את כל התקפות שלה על רובן, הכדורים הולכים כל הזמן ימינה, הם גם רוצים להחזיק את הכדור רחוק מהצד. תראה את הטעות הזאת! תראה את הטעות הזאת! עכשיו הוא יבקיע! עכשיו הוא יבקיע! 3-1
1, ברצלונה! הוא החמיץ פעמיים, אבל לא בפעם השלישית. לאו מסי, 3-1 לברצלונה. ריאל מדריד סופגת 3 שערים ב-35 דקות. 22 שערי ליגה, 35 שערים בעונה אחת שעדיין לא הסתיימה. ריאל מדריד לא עומדת מול הלחץ של ברסה, עיבודי כדורים שלא מתאימים לריאל מדריד של התקופה האחרונה. אם זה היה מרקוס מרק הוא היה מוציא את זה. וזה נכנס! 3-2, סרחיו רמוס, האם זה היה הוא? 3-2, 11 דקות. 11 דקות. צריך לתת להם את ההנחה. בעזרת המחיר מבצע, ברצלונה עושה מזה 3-2, משחק של 5 שערים אחרי 56 דקות. לבד לגמרי בקורה הרחוקה, נבדל אין כאן, כי ההגנה של ברצלונה שממשיכה להתקשות עם כדורי גובה, ותהיה בטוח שחוס הידינק עכשיו רושם לו בפנקס בקצרנות את החולשה הזאת באחורי הגב של פויול ופיקה. איזה קצב מטורף, איך זה ישפיע על השחקנים של ברצלונה. עד יום רביעי אני מניח שאין להם את הזמן להתאושש. אין שם נבדל! וזה 4-2 לברצלונה! 4-2 לברצלונה! טיטי אנרי מבקיע את השני שלו בברנבאו. אמרנו משחק משוגע, משחק מטורף. משחק הטוב ביותר של טיירי אנרי מאז שהוא הגיע לברצלונה. by far. פשוט טיירי אנרי, אתה יודע, כל מי שאוהב את השחקן הזה, כל מי שהתגעגע לכוכב העצום של הארסנל, כל מי שרצה לראות את המעבר שלו משחקן שרוב המשחק שלו על אתלטיות לשחקן עם הדברים האלה, איזה טיירי אנרי. ולמה אחרי כל גול ריאל מדריד מזיזה את קו ההגנה שלה עוד 10 מטר לכיוון מרכז המגרש? כמה גולים אתה צריכים לקבל עד שהם יבינו? צ'אבי עם בישול מושלם. המשפט הנפלא של בריין קלף, תכף נגבר אותו. בואו נראה את צ'אבי עושה את הסיבוב, וזה יכול להיות העוד אחד של מסי. 5-2 ברצלונה. חמישייה של ברסה בסנטיאגו ברנבאו. מי היה מאמין? אפילו יוהאן קרויף לא האמין. הצגה ששמה סימן קריאה מאחורי הדברים שחשבנו, שקיווינו, שלא העזנו לקוות לגבי הקבוצה הזאת. אחת הקבוצות היפות ביותר בהיסטוריה של המשחק המודרני. 5-2 בסנטיאגו ברנבאו. חמישייה שישית העונה לברצלונה. אבל איפה? ונגד מי? ובאיזה משחק? וברצלונה, קבוצה שנתנה חמישייה בשמינית גמר ליגת האלופות, נותנת חמישייה לריאל בברנבאו, מה שלא ראינו 34 שנה. עכשיו זהו ג'רארד פיקה. ברסה רוצה את השער השישי, והשער השישי אולי יהיה של סמואל אתו, שעדיין לא הבקיע היום. סמואל אתו ברחבה, הוא מעדים את המסירה. אוי, זה הקרוב, עדיין זה לא נגמר. כן! ג'רארד פיקה, 6-2 לברצלונה. 6-2. עוד פעם אני אגיד את זה. 6-2. ואני אגיד את זה פעם שלישית. 6-2. ג'רארד פיקה עם השער השישי לזכותה של ברצלונה. הקהל של ריאל לא יכול לראות את זה יותר. הם פשוט הולכים הביתה בכמויות, באלפים. הם לא מסוגלים לראות את זה. השפלה איומה ונוראה, וסמואל אתו אמנם לא מבקיע במשחק הזה, מי יודע, אולי מבקיע את השביעי, כן, אבל הוא מבשל כאן את השער הזה לבלם המדהים הזה שמול העיניים שלנו צמח במשך החודשים האחרונים לאחד הטובים בעולם. הוא הבקיע בברנבאו ב-29 במרץ במדי נבחרת ספרד, במשחק הראשון שלו בנבחרת מול טורקיה, במדי הנבחרת הטובה בעולם, הנבחרת שמשחקת בסגנון של ברצלונה. 6-2. אונטלה, הוא במשחק. היה נחמד שביום כזה שנגמרת שושלת של אייקס יש נגיעה של מישהו שגם בא מהאייקס הזאת. זהו, מסתיים המשחק. אונדיאנו מיינקו לא מוסיף אפילו לא שנייה למשחק ההיסטורי הזה. 6-2 תוצאת הסיום. טיירי אנרי אולי השחקן המצטיין במשחק.
עם חיוך ענק, ענק על הפנים. המשחק הטוב ביותר שלו מאז שהוא הגיע לברצלונה. בשנה שעברה נראה היה שהוא לא ממש מתאקלם, לא ממש מבין מה המעמד שלו, אבל הוא עשה את ההחלטה הכי טובה בקריירה שלו.